זה. אתה יכול לחזור על זה עוד פעם? אין לו תור שלו. כזה בסיכום כזה? נחזור, נסביר עוד פעם. אם תבינו את זה, מה לדקור? ואז אתה תוכל להחליף אותי. ואז השמש, שניצבת למעלה, מסתכלת על האדם, ואומר, ומבינה שהיא זה הוא? לא אכפת מה השמש עכשיו, מה נדבר עלייך? תקלי עוד פעם. הכל מהעיניים של אירה. מה נדבר עלייך? יש שני רבדים במציאות, שני רבדים. הבן אדם שקם הבוקר, הוא מבחינתו ברובד הראשון נמצא בזה שיש נפרדות. זה אני, זה לא אני, בזה נגמר הדיון. זה הבסיס. אז אתה מתבונן פנימה, זה אני רוצה, זה אני לא רוצה. כל מיני רמות שונות של נפרדות. אז הוא מתבונן פנימה, הוא מגלה שיש דבר כזה אחדות. יש זה אני רוצה וזה אני לא רוצה, ויש העיקר להרגיש טוב. זה כאילו אחדות ביחס לנפרדות. יש זה אני וזה לא אני, ויש את המהות שהיא אחת. אתה אומר, אין בעיה, יש מהות שהיא אחת. אוקיי. ככה זה מתחיל. השלב הראשון זה אתה מכיר בכך שיש אחדות. אתה מכיר בכך שיש כוח שמניע את הכל. אוקיי? אתה מניע בכך שיש סיבה ראשונה. אתה מכיר בכך שיש מקיף את הכל. אתה מכיר בכך שיש הוויה. אתה מכיר בכך שיש מציאות. אתה מכיר בכך שיש מחויב המשהו. אתה מכיר בכך שיש אלוהים. הכרת בכך. זה השלב הבסיסי הראשון. קודם כל, היית רק בנפרדות. מה זה רק נפרדות? הוא אחראי לחלק מהדברים, הוא אחראי לחלק מהדברים, הוא אחראי. עכשיו הבנת שיש אחדות, שיש אחד שהוא אחראי להכל וכו' וכו', ואתה רק צורה של האחד. ואחר כך יש את השלב השני, שאתה מבין, אז אני זה הראשון, נכון? אתה אומר, אני אלוהים, הנה להיות אלוהים, זה נקרא להיות אלוהים, אני הראשון. אני האחדות, אוקיי, זה עדיין שלב למתקדמים, אבל זה לא נגמר. ואז אחרי שאתה אומר, אני האחדות, אני המניע של הכל, או גם המניע של הכל, יכולים לומר, רגע, אבל למה אני ככה, למה אני ככה, למה אני ככה, עדיין יש שאלות, כי עדיין יש עולם, ולמה אני בורא את העולם, ולמה אני מזריך את השמש, מה שאומרים את זה, מטרם הזה, ובמאמר מוסגר אני אגיד לכם משהו יפה. אחר כך נגיד, אם נזכור, נגיד לא נזכור. אבל זה עדיין במקום שאתה לא באחדות. תקשיב רגע. אם היית במקום של אחדות, לא היית שואל. לא, אתה אומר, מה זאת אומרת? אני באחדות, אני חווה שאני אחדות. אתה אומר, אני חווה שאני אחדות. אני האחדות ואני עושה את הכל. אם אתה חווה שאתה אחדות, אז אתה לא באחדות? כי אתה עדיין חווה שאתה עושה משהו. אתה נפרד ממשהו. כי אתה עדיין חווה שיש משהו. אבל נניח, אתה אומר, לא, אני מהווה אותו. אני מהווה את הכל. זה יפה. אבל זה עוד לא סוף הסיפור. בהתקדמות, שאתה למתקדמים של המתקדמים, כאילו, זה עכשיו עברת לבוד של אלוהים, עכשיו יש לך בוד כאלוהים. זה גם משהו רציני. ועם השכל? כן, גם אלוהים השכל, לא תמיד. סתם, עכשיו. אז אתה מתקדם, מתקדם. אז אתה מבין בסוף שאין הבדל בין שום דבר לשום דבר. מה זאת אומרת? זאת ההוויה של המציאות, זאת האחדות, אלה הצורות של הנפרדות. מה זה צורות של נפרדות? כיסא, רצון, שמש, זמן, מקום, כל דבר הוא צורה של אחדות. ומה זה אחדות? אחדות פירושו, הכוח שמניע, ההוויה, הסיבה הראשונה, הדבר שתמיד קיים וכו' וכו'. סליחה, צורה של אחדות או נפרדות בשלב הזה? יש. מה זה אחדות? מה זה נפרדות? נפרדות זה כל מה שישנו, במילים פשוטות, כל מה שישנו. כל מה שישנו, רצון, מחשבה, רגש, תחושה, דומם, צומח, מדבר, כל הצורות. זה נקרא? נפרדות, זמן, מקום, גם הזמן הוא נפרדות, גם הרבה, נפרדות, ויש אחדות. מה זה אחדות? אחדות זה המהות של הכל. ההוויה של הכל, כוח שמניע את הכל, הראשון, זה שתמיד קיים. אז תבינו למה זה שתמיד קיים, אתה מבין את זה. אתה מבין שיש אחדות ויש נפרדות, יש משהו שמניע את הכל, ואתה צריך, ובמקרה זה גם אתה וכו' וכו'. אבל אחר כך אתה מבין שאין הבדל בין אחדות לנפרדות. מה זאת אומרת אין הבדל בין אחדות לנפרדות? זאת אומרת שזה לא יש אחדות, עכשיו כאילו כי עד כאן זה עוד איכשהו הגיוני, למרות שגם כאן יותר לא כל כך מסתדר. איך מאחדות נהיה נפרדות? איך מכלום נהיה משהו? ואיך מאותו כלום נהיו 30 צורות שונות? איך מאותו כלום נהיו אינסוף צורות שונות? אם זה חומר אחד, אם זה כלום אחד, אז איך מכלום אחד נהיו אינסוף דברים שונים? איך נהיה? השאלה הזאת היא זו שמובילה אותך להבנה. השאלה הזאת של איך מאחדות נהיה נפרדות, שכמובן שגם עליה יש פרק בספר להיות אלוהים, ושם מוסבר המהות של השאלה. כי גם הרבה אנשים שואלים איך, ואומרים, הנה אלוהים כל יכול עשה. לא, אבל יש פה משהו, יש פה בעיה מסוימת.
שבאחדות שאתה מדבר... רגע, שאני רק אסיים במשפט. נכון, נכון, נכון. חכה, היא גם חכה. אבל בספר יש הסבר מה המהות של השאלה איך מיש, איך מאין נהיה יש, ולמה לא יכול להיות. לא רק איך נהיה, יש שם הוכחה שלא יכול להיות. לא יכול להיות יש מאין? לא יכול להיות. איך זה יכול להיות שהמהמהות? ואף על פי כן יש מהם. אבל לא יכול להיות. ואף על פי כן יש מהם. אבל לא יכול להיות. אבל יש הוכחה. אבל יש הסבר שלא יכול להיות. מוכיח לך שלא יכול להיות. שאין אפשרות שיהיה. אין אפשרות. לא יכול להיות בשום פנים. כן. אז זה לא שווה. הדבר הזה מוביל אותך. כאילו זה לא סתם השאלה ששואלים. איך נוצר יש מהם? הנה נוצר, הנה כלום, הנה זה. זה מעבר לזה. יש עומק בשאלה הזאת. שכשאתה צולל לתוך השאלה, זה נקרא להיכנס לתוך החלל הפנוי, לשאלות של החלל הפנוי. זה החלל הפנוי המפורסם של רבי נחמן. תחקור איך מיש נהיה, איך מאין נהיה יש. החלל הפנוי של רבי נחמן דיבר בדיוק על זה, את זה תחקור. עכשיו תנסה להבין איך ממך כהוויה, איך נהיה נפרדות שלך. אנחנו נלביש את זה בכל חווי לבושים. בסדר, חכה עכשיו. ואם אתה מתעמק בזה, אז אתה מגיע לעולם הבא... ולא סתם לעולם הבא, אתה מגיע למקום של הטובים בעולם הבא, כי יש את המחלקות. אתה מגיע לטובים. מה רבי נחמן אומר, מה השכר שתקבל בעולם הבא? שתבין את סוד החלל הפנורי, שתבין שזה כמו החגב דלבושה מיניהו בה, יש בעל חיים. זה בסן נחדל לגמר, נכון? יש בעל חיים, יש בעל חיים, שהגוף שלו והאור שלו זה אותו אחד. אין לו גוף ואור. מהחיה? שם זה כתוב על חגב, אני לא יודע אם זה נכון או לא, אין לזה משמעות באמת אם זה חגב או לא. בקונספט, יש כל בן אדם, יש, זה הגוף, זה האור של הגוף. זה כאילו, זה החיצוני, זה הפנימי. אבל יש בעל חיים מסוים, שבו אין לו אור. אז הוא הולך בלי אור? לא, הגוף שלו והאור שלו זה אותו אחד. זה גם האור שלו, אתה יכול להגיד זה האור שלו, אתה יכול להגיד זה הגוף שלו. אבל אם נוריד לו את כל האור, הוא לא יישאר קיים. ואם נוריד את כל הגוף, לא יישאר לו. זה לא שיש לו גם אור וגם גוף. לא, לא. זה גם הגוף שלו וזה גם האור שלו. זה גם נפרדות וגם אחדות. בו זמנית, זה אותו אחד. הרובד הזה של הנפרדות, אתם מה נדבר לגבי המשל הזה עם האור? כן, כן. אתה אומר, רגע, זה האור שלו? או זה הוא? לא, לא. זה אותו אחד. זה גם האור שלו וגם הוא. זה לא שניים. זה הוא וזה האור שלו. לא, זה אותו אחד. אין לו. הוא לא שום דבר מלבד האור שלו. זה הוא עצמו. מה זה אומר? שאתה אומר, רגע, זה אחדות או נפרדות? זה יש או אין? זה יש או אין? זה יש או אין? רגע. מה זה בדימוי? המהות היא הגוף, היא האין. הלבוש, האור הוא הנפרדות. הוא היש, הוא האור, הוא החיצוני. יש את הפנימי, את המהות, את ההוויה. יש את האור, את הלבוש. הלבוש הוא הנפרדות, והגוף הפנימי המהות היא האחדות. אז אתה מגיע להבנה שאין הבדל יותר בין המהות לבין הצורה. אין הבדל, זה אותו אחד. אתה אומר, מה זאת אומרת זה אותו אחד? איך זה אותו אחד? מה אותו אחד? אתה רוצה להגיד לי שהיד הזאת, שהדבר הזה, הוא המהות של המציאות? שהוא מחיה מהווה ומקיים את כל המציאות, שהוא חייב להיות קיים תמיד, בכל זמן, בכל מקום, שהוא הסיבה הראשונה, שכל מה שאני יודע על המהות של המציאות, על האחדות, שזה נכון לגבי כל צורה וצורה, אבל זה צורה. זה תוצאה של משהו. אני אחדד לכם יותר מזה. אתה אומר, הנה דף, נקרא אותו. זאת אומרת, יש בו שינוי. אבל במהות של המציאות לא יכול להיות שינוי. אבל אני בעיניים שלי רואה שינוי, הנה שינוי. לקחתי את הדף, היה דף, אין דף. הנה, אני משנה אותו, אבל המהות לא יכולה להשתנות. אז איך אתה אומר לי שהדף הזה הוא מהות המציאות? אם הוא מהות המציאות, אז איך אני יכול לשנות אותו? לכן אתה לא מבין. אתה אומר, הנה, אתה אומר, כי מהות המציאות פירושו, הדבר שלו משתנה. והדף הוא כן משתנה. כי שום דבר קיומו לא מחויב. אתה יכול להגיד, יכול להיות עולם איתי, ויכול להיות עולם בלעדיי. אז איך אתה אומר לי שאני מהות המציאות? אני עצמי, לא שאני מחובר למהות, לא שאני גם, לא שיש גם מהות, זה לא שיש גם מהות ואתה גם מהות. לא, אתה עצמך, שאתה יכול להיות קיים, יכול להיות קיים, אתה עצמך המהות. כל השני יצאי המהות. כל הרון של מהות זה שהוא תמיד קיים, שהוא חייב להיות קיים, שהוא שולט בהכל, שהוא מהווה את הכל. מה זאת אומרת מהווה את הכל? אני פה וזה שם, אני לא מהווה אותו. אני לא
בתוכו, אני לא ממלא את השמש. אני עומד פה, אני לא ממלא את השמש. מה זה ההוויה? ההוויה של השמש פירושו, הדבר שממלא את השמש ומקיף את השמש. הדבר שממלא את כדור הארץ ומקיף את כדור הארץ. הדבר שממלא את כל המקום ומקיף את כל המקום. מה זאת אומרת? אני נמצא בתוך המקום. אני לא מקיף את המקום, אני לא ממלא את המקום. מה? אני ממלא את המקום, אני בתוכו, אני לא ממלא אותו. אני בתוך המקום, אני לא ממלא את כל המקום, אני לא בגודל אינסופי. אני לא יותר גדול מהמקום, אני לא מקיף את המקום, אני לא ממלא את המקום. יש לי אחד רגשי נחיתות. ואתה אומר, ואם יש, אני מוכן לקבל שיש איזה מישהו שהוא ממלא את הכל ומהווה את הכל, מוכן, אבל זה לא אני. מוכן לקבל שגם אולי זה קצת אני. אולי זה גם קצת אני. עוד פעם לצאת לי אליו עכשיו. בואו, זה אתה, זה אתה. אבל אז גם יהיה לך רגשי נחיתות. למה? כי אז גם כשתבין שאתה ממלא את הכל ומהווה את הכל, אתה יודע שאין הבדל במהווה את הכל וממלא את הכל לצורה סופית, נפרדת, מצומצמת. שאין הבדל, זה לא הגיוני, אבל אין הבדל בין הצורה לבין המהות שלה. לא שיש גם מהות. פרק שלם על זה. מה? זה בצלמו כדמותו? נגמר צלמו כדמותו. אין אלוהים. אין יותר אלוהים ובן אדם, נגמר ההפרדה הזאת, אין יותר אני חלק מהמציאות, אין יותר חלק ושלם, נגמר ההפרדה הזאת. נגמר בהבנה הזאת? כשאתה מגיע להבנה הזאת? אם הבנת את זה? כן. נגמר לך שאלות, ואז מתחילות לך שאלות מעניינות. ואז אתה צריך ל... ואז אתה כתוב בפרק אחר, התכוונת. מה? ואז את לוקחת את הספר ונותנת אותו למישהו אחר שיקרא. אם יבוא לך. אם לא, זה גם בסדר. אתה יכולה לצלות אותו ככה על הדלת, לראות, אני אלוהים כל בוקר. נעים מאוד. מה? מה חמקמק? ברור שזה חמקמק, זה הכי חמקמק, כי זה לא הגיוני. בעיקרון, את רוצה להבין מה אמרתי? תבדקי מה הדבר הכי לא הגיוני שאת יכולה לחשוב עליו, והתכוונתי לקצת יותר לא הגיוני ממנו. כי אני לא סומך על השיקול דתך. תבדקי מה לא הגיוני. תגיד, מה הדבר הכי לא הגיוני שיכול להיות? לזה הוא התכוון. אבל אחר כך תבדקי... הכי לא הגיוני בעיני כרגע, זה שאני מקשיבה לך, ובטוחה שיש שם האמת... אבל גם לא צריך להבין את זה, נכון? אליעד, היה משהו לא צריך להבין את זה. מה זאת אומרת? זה המקום שבו אתה לא מנסה להבין, כי רק השכל אומר לך לא. השכל מפריע לך להיות שם? כן. השכל שלך, לא שלי, שלי מבין, אומר אין בעיה, זה ככה, זה בשכל. השכל אומר לך, מה זאת אומרת אני מהווה את השמש? אני לא מהווה את השמש, אני פה, השמש שם, איך אתה אומר שאני מהווה את השמש? מה זאת אומרת? אני לא משתנה לעולם, אני ההוויה. הנה, אני משתנה, אני יכול לעשות ככה, אבל זה לא, אני משתנה. אבל מי אומר לך שיש הבדל? השכל אומר לך, לא, הנה, יש שכל, אתה רואה, הנה, יש שינוי, אתה רואה? יש הבדל, אתה לא ההוויה של המציאות, הנה אתה משתנה, אבל ההוויה לא משתנה. אבל אם אתה תעמיק עד הסוף, אתה תראה שאין הבדל במשתנה ולא משתנה. אבל השכל